אין הגנה יותר טובה על החברה מאשר גישה סוציאליסטית. הקפיטליזם הוא דבר שגומר את התפקיד שלו. הקפיטליזם מביא את החברה האנושית מאוד מאוד קדימה, וכדי להזיז אותה לחברה שבה לא יהיו עובדים ומעבידים, אלא אנשים יוצרים, בשביל זה צריך להיפטר מהקפיטליזם. צריך משהו אחר. שאנחנו קוראים לו סוציאליזם, אפשר לקרוא לו, אחרי מה שקרה בברית המועצות, המילה הזאת כל כך התלכלכה, שאנשים מתביישים להזכיר אותה. אבל אין מילה אחרת יותר מוצלחת. אם תימצא לא אכפת לי המילה, אבל משטר, להפוך את החיים לחיים אנושיים, שהחיים בבני אדם לא יהיו יחסים כמו בין סחורות, שכוח עבודה לא יהיה דבר שנמכר, אלא יהיה אדם ואדם. זאת אומרת, אנשים לא יעבדו בשיתוף פעולה אחד עם השני, כדי לייצר ביחד את הנכסים החומריים, ולחלק אותם בצורה רציונלית, בלי שיהיו אנשים למעלה ולמטה, והחברה תתנהל בצורה דמוקרטית, לא על ידי פרלמנט בורגני, אלא על ידי מועצות של עובדים, של תושבים, שהם יבחרו נציגים, והנציגים יבחרו נציגים, וככה האנשים, העיקרון הסובייטי, לא העיקרון הסובייטי שקרה בברית המועצות, אלא הסובייטי מבחינת מועצתי, ניהול החברה על ידי מועצות נבחרות של עובדים, של תושבים, של עיקרים, שיחליטו איך לנהל את החיים. אני חושב שזה על הפרק. זה לפי דעתי עומד יותר על הפרק מה שבזמן קרל מרקס. הבית שבו גדלתי הוא בית שאפשר לקרוא לו משפחה שהם פועלים בעלי הכרה. אבא שלי אף פעם לא היה חבר בשום מפלגה, הוא היה בן אדם שמאלי בהשקפותיו, הוא חלק גדול מחייו היה תומך בדרך כלל במחנה הכי שמאלי בתנועה הציונית. זה היה פועלי ציון שמאל, השומר הצעיר הליגה הסוציאליסטית וכו'. הוא היה פעיל מאוד פעיל איגוד מקצועי בוועד הפועלים של צפון ים המלח. הוא עבד בים המלח הרבה שנים. והוא היה כל הזמן, הדעה שלו על מפא"י הייתה נחרצת בתחום האיגוד המקצועי, שביקורתית מאוד היה עליהם. וכשגדלנו, גם אחי וגם אני, אז הייתה ספרות שמאלית בבית. ואגב, במקום שגדלנו בו, בקריית עבודה, שזה חולון היום, בנוער עובד, בתנועת נוער שהייתי בה, אז היו הרבה אלמנטים שמאליים בגדילה שלנו בחינוך. למשל, סביב ספרד, ספרד הרפובליקאית, והמאבק בין האדומים לבין הפשיסטים. להסתכל על הבעיות הלאומיות שישנם אצלנו, ובארצות מסביבנו, ובעולם, מתוך משקפיים סוציאליסטיות. זאת אומרת, לבחון שאלות לאומיות לא מתוך אידיאולוגיה לאומית, או מטרות לאומיות, אלא לבחון מצבים לאומיים ופרובלמות לאומיות מתוך נקודת מבט סוציאליסטית. הקפיטליזם מיצה את עצמו, למשל הבעיה האקולוגית. הקפיטליזם לא יכול להתמודד עם העניין הזה. למה אין מחקרים רציניים שעולים הרבה כסף בנושא של צמחי מרפא? מתברר שאין, מי שעושה את המחקרים זה חברות התרופות, ומוצאות מחקרים רק על נושאים שהם יכולים להרוויח כסף. צמחי המרפא אי אפשר לעשות על זה מונופול. אז אף אחד בעצם לא לקח לידיים את הנושא הזה, שהוא כל כך חשוב לבריאות של הציבור. אף אחד לא חקר אותו, והוא נשאר תקוע איפשהו מאחור, ועד היום יש כל מיני הערכות, אבל אין, הידע המדעי על צמחי המרפא מתקדם לאט מדי, משום שאין מי שישקיע בו, והחברה לא מאורגנת בשביל להשקיע בו, כדי שזה יעמוד לרשות החברה לרפא אנשים. ואולי למנוע ניתוחים, ולמנוע סבל, זה רק דוגמה קטנה. ויש, בהרבה נושאים, אם תגרד אותם, החברה עומדת על סף שינוי. זאת אומרת, יש קונפליקט כל כך גדול בין העושר הפיננסי, העושר בהון, והעושר במשאבי ידע שהצטבר בעולם,
לבין האומללות של כמעט חצי עולם. כולם יודעים שאפשר לייצר מספיק אוכל, מספיק בגדים, מספיק דיור, לכולם. באמצעים שיש בידי האנושות, אבל זה לא ככה, משום שיש איזה $500 טריליון מסתובב בעולם מעל הערובות של הבורסות, ומחפש איפה להשקיע ולעשות מהר הרבה כסף. וזה לא מעניין אותו, $500 טריליון הזה. שאנשים מתים ברעב זה לא פקטור לשוק הקפיטליסטי. הם לא כוח קנייה. אתה לא כוח קנייה, אז אתה לא שווה כלום. כוח הקנייה בעצם, מדברים על הדמוקרטיה המערבית, היא דבר מאוד חשוב. אני לא מזלזל בו, זה הישג גדול מאוד. אבל צריך לזכור שהדמוקרטיה הבורגנית היא דמוקרטיה פלוטוקרטית, היא דמוקרטיה של כסף. בעצם, בשוק הזה, כשאתה מגיע לשוק, זה לא אדם אחד כל אחד. כשאתה פעם ב4 שנים הולך להצביע, זה אדם אחד כל אחד. כאילו. אבל כשאתה בא לשוק, אדם עם כל 1,000 שקל זה הכל, אז למי שיש 1,000 הוא כל אחד. מי שיש לו 1,000,000 הוא 1,000 קולות. פה אין, הדמוקרטיה פה לא מתממשת. והיא לא יכולה להתממש, אלא אם כן משנים את סדרי החברה. כדי שתקרה מהפכה, צריכים להיווצר לפחות שני תנאים הכרחיים. שיהיה איזשהו מצב אובייקטיבי של התפוררות של המשטרים הקיימים, של חלק מהמשטרים הקיימים, ומצד שני שיהיו בשטח ארגונים מהפכניים שיש להם תוכנית שהם יודעים מה לעשות. או שהם חושבים שהם יודעים שיש להם תוכנית מה לעשות בשביל להזיז את החברה קדימה. אז חשבנו שדבר כזה יכול לקרות במזרח התיכון, זה לא דבר אגב, אם זה יקרה בעוד 150 שנה זה לא אסון. מהפכן לא צריך להיות כזה עצבני, ולחשוב שעם השנים שלו עוברות, אז אוקיי, לפעמים העולם לא מתפתח, זה אצל רוב המהפכנים, העולם לא מתפתח בקצב, ולא תמיד באותם כיוונים שהם היו רוצים שהוא יתפתח. אבל הוא זז. אני למשל לא העליתי בדעתי שבימי חיי, האפרטהייד בדרום אפריקה ילך לעזאזל. האפרטהייד הפוליטי ילך לעזאזל. לא העליתי בדעתי. זה נראה דבר כך חזק, וכל כך שאין סיכוי להזיז אותו, ותראה, אתה יכול לראות אפילו באזור שאנחנו חיים בו כאן. מי היה מלא בדעתו שאפילו ממשלת ישראל, הכי ימנית שתהיה, מקבלת את זה כמעט כדבר מובן מאליו, שתהיה מדינה פלסטינית. זאת אומרת שבאיזשהו אופן, הזכות ההגדרה העצמית של העם הערבי הפלסטיני יקבל מימוש. זה דבר שאי אפשר לדבר עליו, אפשר לחשוב שזה עומד לקרות. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יכולים לנחש את העתיד, אף פעם. אבל מה שיכולים מהפכנים לעשות זה לדסקס איך הם חושבים הוא צריך להיראות, ולהיות בשטח כדי שאם קורה משהו, להיות בין האנשים, להיות בין מעמד הפועלים, להיות במעמדות הביניים, להיות בין האינטלקטואלים, להיות בשטח, לנסות להפיץ או לקרב אנשים לרעיון שיכול להיות אחרת, ואולי טוב יותר שיהיה אחרת. ואמרנו שישראל צריך להתחולל בשינוי. אחד הדברים המהפכניים שצריך להתחולל בארץ זה דה-ציוניזציה של ישראל. זאת אומרת, ישראל צריכה לחדול להיות מדינה ציונית, ולהיות מדינה של אזרחיה, גם לא להיות מדינה יהודית. הציונות חשבה, או נטטה, לחשוב שהיהודים יהפך ללאום מודרני. היהדות זה לא לאום. היהדות היא דת, היא שם משותף לקבוצה אתנית, אבל הוא לא אומה מודרנית. האומה הישראלית אפשר לדבר עליה, כן, זה בסדר. הציונות הצליחה לחולל את האומה הישראלית, היא לא התכוונה לזה. אז או שישראל, כדי לעשות נורמליזציה, הציונות התיימרה שהיא רוצה לחולל נורמליזציה בחיים של העם היהודי. אז כדי שיתחולל נורמליזציה, צריכים להיפטר מהציונות. המדינה הישראלית צריכה להיות מדינה נורמלית של אזרחיה. כמובן, מאחר שרובה הם אזרחים ממוצא יהודי, אז האופי שלה, התרבותי, ברור שהוא יהיה עברית, תהיה השפה, עברית וערבית, אבל עברית תהיה השפה של רוב האנשים, והתרבות, וזה תתפתח כמו שתתפתח. אבל המדינה, היא לא יכולה להיות לא מדינה יהודית ולא מדינה ציונית. היא צריכה להיות מדינה של אזרחיה.
אין אפשרות אחרת שהיא תהיה דמוקרטית, אחרת זה מסחרה. ישראל היא דמוקרטית בעירבון מוגבל. היא מין דמוקרטיה ליהודים. כמו האידיאולוגיה הציונית אומרת שקיום של קהילות יהודיות בין הגויים זה מצב של חולי. כדי לרפא את החולי הזה צריך לרכז את היהודים, את רובם או את רובם ככולם, בארץ שלהם, ואז יוכלו להיות עם נורמלי. אין ויכוח, זה מה שאומרת הציונות. עכשיו כמובן המציאות עשתה את שלה, אז הם קצת ניסו להסב אותה, ולהגיד כן, זה בעצם לא זה, או נכון שזה כך כתוב. עד היום תראה נאומים למשל, של ראשי ממשלות ישראלים, ושל נשיאים ישראלים, בימי קהילות יהודות בעולם, אז הם עדיין מדברים ככה, שלבואו הנה, ובעצם כשמתפרצת אנטישמיות באיזשהו מקום, הם ככה, מתחת לשולחן, הם מודאגים וכו' וכו', אבל הם גם משפשפים ידיים, הנה יש עוד כמה, זה עובד. זה בעצם, באמירה הזאת, שהיותן של קהילות, נוכחותן של קהילות יהודיות בתפוצות, בין העמים האחרים, הוא מצב של חולי, זה בעצם הצד השני של המטבע של האנטישמיות. בזה הם נפגשים. האנטישמיות בעצם אומרת אותו דבר. מה אומרים האנטישמיות? תלכו לשם. וזה לא במקרה שבהצהרת בלפור, אם תקרא אותה במלואה, נאמר שם בפירוש, בהתערבות של הקהילה היהודית באנגליה, שממשלת הוד מלכותו, ההודעה של הממשלה הבריטית מכירה, מביטה בעין יפה, על הקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל, ובתנאי שזה לא יפגע בקהילות הלא יהודיות בארץ ישראל, ולא יפגע בקהילות היהודיות שמחוץ לארץ ישראל. זה לא במקרה במשפט הזה. זאת אומרת, אין שום ספק שהאידיאולוגיה הציונית, יש בה למטרה לקבץ את העם היהודי מכל פזורותיו, לשים אותו פה, וכאן הוא יהפך לעם. מזה נובע, א', צריך לעשות כל הזמן פעולות בעולם כדי להסביר ליהודים שהם לא שייכים למקום שבו הם נמצאים. לכן הם כל כך נגד התבוללות. מה יש לך להיות נגד? אם מישהו רוצה לבולל יהודים בכוח כמו הצאר ניקולאי, אני מבין, זה בסדר גמור, צריך להתנגד. אבל אם אנשים נטמעים בתוך חברה דמוקרטית, שהיא קולטנית, ובה יהודים יכולים להיטמע, מה רע בזה? למה רואים בזה אסון? אבל שוב, אנשים שעולמם, העולם האידיאולוגי הוא עולם לאומי, אז הם רואים כתפקידה של מדינת ישראל לשמור על נצחיות עם ישראל. היא לא צריכה לדאוג, היא לא מוסד שתפקידו לתת שירותים טובים לאזרחים שחיים בטריטוריה מסוימת, אלא יש לה תפקידים אחרים. אי אפשר להשוות את זכות השיבה של הפלסטינים לזכות של היהודים בתוקף היוולדם לאמא שהיא יהודייה לפי ההלכה להיות פה אזרחים אוטומטית. הם אנשים שהיו פה, וגורשו מכאן. אז אי אפשר להעמיד את זה על איזון אחד. השאלה המעשית, מה יקרה, מה יעשה עם זכות השיבה של הפלסטינים, כדי שהיהודים בישראל לא ייכנסו לפניקה שעומדים להרוס להם את המדינה ואת האופי היהודי של ישראל, זאת שאלה פוליטית מעשית אחרת. ועליה בעצם, עד כמה שאני יודע, הפלסטינים נתנו תשובה עוד בהסכם אוסלו. הם נתנו תשובה ואמרו שהם יכולים בהסכם הוגן בין ישראל והפלסטינים, הם יכולים לוותר על זכות, לא על זכות השיבה, אלא על מימוש זכות השיבה בישראל. יש שני דברים שונים. יש זכות עקרונית שעליה לא מוותרים, אבל אם יהיה הסכם שמקובל על ידי הפלסטינים, למשל גבולות 67, אז אם יהיה הסכם על גבולות 67 בלי ההתנחלויות, כמו שהפלסטינים, בלי כל מסחרה על הר הבית, אז הם יוותרו על מימוש זכות השיבה לתוך ישראל. למעט, אולי ידברו שם, אני יודע, על איחוד משפחות, בהיקף של כך וכך אלפים בשנה, או דברים כאלה. היה אולי דבר אחד שבמיוחד היה אצלי שבר. והשבר הזה קוראים לו הקציר הנטוש בתל ערד. אתה מכיר את העיר ערד?
שם לא הייתה עיר אז, גרו שם בדואים. והבדואים היו רועי צאן, והם היו בדרך כלל זורעים את הוואדיות כדי שיהיה קצת שעורה. ובערך פעם ב4 שנים היה בה הרבה גשם, ובאמת הייתה תבואה גדולה וכו'. אותה שנה, זה היה חורף, אני חושב, 50-51, אם אני לא טועה, הם עשו את זה, והיה יבול ענק. היה המון גשם, והיה יבול ענק, ומה שעשתה ממשלת ישראל, בעזרת הצבא הישראלי, גירשה את השבטים הבדואים מתל ערד, גירשה אותם לממלכת ירדן, ואנחנו, קיבוצי הנגב, התארגנו באופן קולקטיבי, לנסוע לקצור את השעורה שהבדואים זרו. אני לא זוכר אם קראת על הג'הלין. הג'הלין, אלה שהם בגבולות מעלה אדומים היום, אלה אחד מהשבטים שגירשו אותם אז. והשבטים האלה, הם היו רעבים ללחם באותה שנה, וגם שנה אחר כך, משום שזה השעורה, זה הלחם שלהם. ואנחנו באנו, הקיבוצים של הנגב, עם הקומביינים האמריקאים שלנו, וקצרנו, הקמנו שם מחנה, זה היה מחנה, הייתה אווירה מאוד טובה. היה נחמד, וקיבוץ אחד הביא מסגריה ניידת, וזה היה כיף. חדר אוכל משותף, והוואי בערב, וכל בוקר עד הערב היינו קמים לקצור את השעורה שזרו הבדואים, וכל קיבוץ קיבל החלק שלו כרוחב הלהב של הקומביין. היו קומביינים קטנים שנגררים על ידי טרקטור, אז הם קיבלו מעט, והיו הקומביינים הגדולים, כבר המסי האריס הגדולים, אז הם קיבלו יותר. ופתאום אני הייתי שם סבל. שלחו אותי שם משאבי שדה להיות סבל. סבל זוכרים, פתאום בערב אחד בא לי התחלתי לחשוב מה אנחנו עושים פה. אנחנו הקיבוצניקים המתקדמים, שמארגנים את החברה החדשה, מה אנחנו עושים? אנחנו באים וקוצרים את הלחם של הבדואים שעשו את זה, שקצרו אותם וגירשו אותם מפה. וזה, אני זוכר שהקציר הנטוש בתל ערד עשה לי איזה קנייץ', עשה לי איזה סיבוב, שאני התחלתי לחשוב מחדש על כל הנושא הזה, של לראות את הבעיה הפלסטינית וכולי, את כל העניין. ומאז שחזרתי, באמת התפתחתי לאט לאט, עד שבה הלכתי שמאלה, והשאלה הזו הייתה כל הזמן, הלכתי שמאלה עם השאלה הזאת כל הזמן גם כן. לזה גם אתה יכול לצרף, למשל, היה, במשאבי שדה היינו במקום שבו היו כמה שבטים בדואים, שבדרך כלל הם היו ניזונים מהמים, מהבורות. בחורף, שהיה מים, היו צוברים אותם בבורות, והיו מוציאים מים ומשקים את העדרים שלהם. היו איזה 2-3 בצורת קשה, והם נשארו ממש בלי מים. ובזמן המנדט הבריטי, לפני זה בתקופת הטורקים, היה הסכם, היה ידוע שלבדואים מותר לעלות צפונה עם העדרים על השלף. אחרי הקציר, או אם אין קציר בגלל בצורת, לעלות על השדות, ולפני שהופכים אותם, שהעדרים יוכלו ללחך את שאריות הקש ואת מה שנשאר. עכשיו, אחרי שקמה מדינת ישראל, זה היה בלתי אפשרי, לא נתנו להם. אז היו כמה שבטים שעמדו בסכנת ממש צמא, למות מזה שאין מים. ואז עשינו רעש, אני זוכר, התקשרנו עם על המשמר, ובא כתב של על המשמר לזה, ועשה בעיתון, ואז ארגנו מסעיות עם טנקרים, שימלאו להם את הבארות. גם הדבר הזה, כל זה מסביב, נעשה אותי יותר ויותר רדיקלי, גם בתחום הזה. בלי הקבלה ההומניסטית, האלמנטרית, שכל בני אדם שווים, כיצורים פוליטיים, כישויות פוליטיות, ולכן כל קבוצות בני אדם הן צריכות להיות שוות, אין עתיד לשום דבר. לכן השבטיות, או הלאומיות השבטית, שאנחנו די קרובים אליה, בעצם ישראל היא דגם די חזק של מדינה חצי מודרנית שבטית, או אתנוקרטיה, מין דבר כזה.
וככה אי אפשר, אין מוסר, כל מוסר צריך להיות מוסר אנושי. מוסר שהוא לא מוסר אנושי, שכולל את כל בני אדם, הוא דבר בלתי מוסרי. אתה לא יכול לתמוך בזה שהעם שלך, משום שהוא עכשיו חזק, יש לו צבא יותר חזק וטכנולוגיה יותר משוכללת, הוא ירמוס את העמים או את העם שסביבו, את העם היותר חלש. וכשהעם היותר חלש קם ומתקומם נגד הדיכוי הזה, אז זכותו להתקומם. עם כל הכבוד, זכותו להתקומם. אף אחד לא יגיד שבזה שאני ישראלי, אני צריך לתמוך בדיכוי של הפלסטינים, משום שאני ישראלי. מחייב אותי המוסר שאני קבעתי לעצמי כבן אדם. מהו המוסר שמחייב אותי? אם הייתה קמה תנועה סוציאליסטית, מהפכנית, פלסטינית, שדוגלת בעקרונות שאנחנו דוגלים בהם, אני חושב שהיינו צריכים להיות מספיק אמיצים כדי להצטרף לעבוד יחד. כן? אבל גם נגד הלכלוך של הרשות הפלסטינית, גם נגד הדיכוי של המעמדי, כן, כן. לזה אנחנו מפללים. זה מה שאנחנו רוצים שיקרה. שהגבול לא יהיה מכשול, שיוכלו בני אדם להילחם יחד למטרה משותפת, למרות שהם עמים שונים. כן? על השבטיות, אוגוסט 1982. כאשר הכנופיה של השבט שלך נועצת פגיונה עקוב מדם בלב השבט השכן, אתה אמור לתמוך בכנופייתך בהתלהבות. אם לא תעשה כן, אינך בוגד. ככה זה. היוולדותך במשפחה שהיא חלק משבט או מעם, היא בבחינת כריתת ברית נאמנות שמשפטנים נאורים מדברים בשבחה. לא חשוב מה אתה מרגיש, מה אתה חושב, מה דעתך. הקשרים הנאציו-ביולוגיים הם האמורים לקבוע את עמדתך והתנהגותך. תבורך המרידה האנטי-שבטית. יבורכו הבוגדים בכנופייתם.